אני אסביר לכם שאתם עכשיו הגעתם למצגת הזאת בשביל להבין איך להטיב עם הבריאות שלכם באמצעות טכנולוגיה חדשנית, פורצת דרך. המשימה של החברה שלנו זה שיפור איכות החיים של האנשים. כולם רוצים להיות בריאים. אז זו באמת, ה-Web Wellness זו טכנולוגיה ייחודית, עם מדע מדויק, עם כימיה מדויקת, ביולוגיה ובאמת סטטיסטיקה שעובדת ומוכיחה את עצמה כל פעם מחדש בהטבה בריאותית לאנשים, עם כל מיני אתגרים כאלה ואחרים, וזה באמצעות טכנולוגיה פורצת דרך, שחברת Business Process Technologies בעצם הקימה וחידשה את כל הרעיון של הטכנולוגיה המדהימה הזאת. בגדול, כל מי שנמצא פה, או רובכם, אני נוטה להאמין, שיש לו אתגר כזה או אחר בבריאות שלו. יש פה אנשים שסובלים מאיזשהו כאב, תיתנו לי את המספר 3 אם אתם סובלים מאיזשהו כאב. מה, אין פה אנשים כאובים? יש אנשים. לא כואב לכם הגב, קצת הראש מדי פעם. נהדר. יפה. תודה שאתם אמיתיים איתי, ותודה שאתם אומרים את האמת, כי באמת האתגרים האלה מגיעים בעצם מכל הסביבה שאתם חיים בה. עישון של סיגריות, זיהום אוויר, זה חלק נכבד מאותם רדיקלים חופשיים שככה מסתובבים באוויר ורוצים להזיק לבריאות שלכם בשביל להרוס את התאים ולהזדקנות התאים, ובכך באמת לא להטיב עם הבריאות. זאת אומרת, ואז יש אתגרים כאלה ואחרים, בעקבות אותו זיהום אוויר, אותם רדיקלים חופשיים שמגיעים אליכם מכל מיני מקומות. גם לגבי התזונה, התזונה כל כך מתועסת היום, עם כל כך הרבה כימיקלים, עם פירות וירקות מרוססים בצורה ומהונדסים. באמת כל עניין התזונה זה עניין מאוד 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 רגיש, שאנשים צורכים לתוך הגוף שלהם המון רעלים, והגוף מתמלא ברעלים ולא יודע איך להיפטר מהם, ואז מגיעים אותם אתגרים שאתם סובלים מהם בדרך כלל. כמובן שגם עניין נפשי, כל עניין הטכנולוגיה והאינפורמציה שאתם מקבלים מהסביבה שלכם, מהחדשות, ממה שקורה בעולם, זה דברים שנותנים סטרס במודע או לא במודע, וזה פשוט משפיע גם על הבריאות מבחינה נפשית. שלא נדבר על כדורים שאנשים נוטלים בחיי היום-יום שלהם, אנטיביוטיקות למיניהם. אנטיביוטיקה זה אנטי חיים. אני ממש מאמינה באמונה שלמה שהגוף יודע לרפא את עצמו. והרמב"ם אומר, עשה מזונותיך תרופותיך ולא תרופותיך מזונותיך. אז באמת הצריכה הזאת של תרופות גורמת ממש להרגל של הגוף, ואז הוא לא מגיב כבר לתרופות מסוימות, ואז נהיה שרשרת של אתגרים שאנשים לא יודעים איך לצאת מהם. אז אני אספר לכם שיש פתרון אחרי כל האתגרים שאתם שומעים, אפשר לרפא את עצמנו גם בצורה טבעית, וכאן נכנסת הטכנולוגיה המדהימה שלנו, שהיא בעצם מערכת שמאפשרת לכם הערכת תוחלת חיים ושיפור איכות החיים, וכל זה נעשה בעזרת תדרים. זה לא משהו שאתם נוטלים אותו לתוך הגוף שלכם, זה לא משהו שאתם צריכים לבלוע, זה לא משהו שאתם צריכים למרוח, זה פשוט נמצא, והמערכת שולחת את התדרים הנכונים בשביל לרפא, שהגוף ירפא את עצמו, ושהגוף שלכם יהיה מלא באנרגיה. מי פה רוצה להיות אנרגטי יותר ובריא יותר? תשימו לי את הספרה 10. איזה אלופים אתם, איזה כיף. אז גם אני רוצה להיות בריאה יותר, וגם אני מחפשת כל דרך אפשרית בשביל להטיב עם הבריאות שלי ועם בני משפחתי, כי זה מבחינתי ערך עליון, ואם זה לא יהיה ערך עליון, אז באמת זה לא פשוט לחיות כל פעם מאתגר לאתגר. אז המערכת המדהימה הזאת בעצם נותנת לכם אפשרות לעשות סריקה
על כל הגוף שלכם, ותוך דקה וחצי בעזרת בינה מלאכותית מטורפת, שמנתחת את כל המצב שלכם. היא תיתן לכם, אחרי בעצם שיש סריקה על כל הגוף, על כל האיברים, גם המצב הפסיכוסומטי, גם המצב המנטלי, גם המצב הפיזי שלכם, אז תוכל המערכת לתת לכם חליפה אישית טיפולית לכל מה שהגוף שלכם צריך בשביל להטיב עמו ובשביל שהוא יגיע לאיזון ולרמת אנרגיה טובה. יש למערכת יכולות נוספות מדהימות, בעצם להתאים את כל מה שאתם צורכים בחיי היום-יום, ולדעת האם זה נכון לכם. זה דבר מדהים, יש בתוך המערכת אפשרות לדעת אם יש לכם אלרגיה לאיזשהו מזון מסוים, אם זה נכון לכם או לא נכון, אם ויטמינים נספגים לכם בגוף מרמת הספיגה שלהם, האם התזונה היא נכונה לכם או לא נכונה, תרופות, תכשירים קוסמטיים. אני בתור קוסמטיקאית נתקלת בהמון המון מצבים שלפעמים האישה לא יודעת שהיא רגישה לאיזשהו דבר, לאיזשהו קרם, אבל אחרי שהיא שמה אותו על האור, פתאום היא פורחת, ואז אנחנו מגלים שבאמת הקרם, כנראה יש שם איזשהו משהו שגורם לאותה אישה לגירוי מסוים. אז המערכת הזאת בעצם נותנת לכם אפשרות לדעת מה טוב בשבילכם, ולעשות כל דבר שהבריאות שלכם תהיה איתנה יותר בעזרת השם. ואיך זה באמת קורה? איך אתם יכולים לטפל בעצמכם? אז תכירו בבקשה בתמונה הנ"ל, אתם רואים את הקוסם, אני קוראת לו קוסם כי באמת הוא מציל אותי בהמון המון מצבים בחיים שלי, גם עם הילדים, וכמובן גם איתי וגם עם הלקוחות שלי. אז יש בתוך ה-Life Balance, שזה המכשיר שבעצם נותן את הטיפול, בתוכו יש 100 תוכניות של מניעת זיהומים, 100 תוכניות של הרמוניזציה, 100 תוכניות של שחזור מערכת החיסון, שחזור אף אוזן גרון למצבים של סינוסים, מעל 300-400 תוכניות שאתם נתקלים באתגרים בחיי היום-יום, ופשוט אתם יכולים לטפל בזה בצורה מהירה, בלי תרופות, ממש ככה, והטיפול הוא ממש מהיר. ממש עובד מצוין. גם יש את אותו מכשיר, יש אותו באופציה, למי שיש טלפון כשר, למי שיש לקות כלשהי והוא צריך ללחוץ ולא טאץ', אז יש Life Balance אחד, שגם הוא מכיל מאות של תוכניות שנותנות אנרגיה, הרמוניזציה לזיהום טפילים וכו'. אני אספר לכם על מכשיר שיש לחברה, מכשיר שאני מאוד אוהבת, כי אני אומרת, כל מה שקורה על האור שלנו בעצם מראה למצב הפנימי, והטיפול שאנחנו רוצים להיות יפים מהפנים אל הפנים, והחברה נתנה פה מכשיר מדהים קוסמטי, שהוא נוח לטפל בבית, יש לו 3 טכנולוגיות מתקדמות, שממש מגעצות לכם את הקמטים, לכל מי שיש ככה סובלת מקמטים כאלה ואחרים, גם גברים משתמשים במכשיר הזה, ומונע את קצב ההזדקנות, מונע ניתוחים עתידיים, באמת מונע בוטוקס ואת כל שאר הדברים שאנחנו לא רוצים. גם יש את ה-Life Air, כמו שדיברתי על עניין של זיהום אוויר, אז ה-Life Air זה מכשיר שזורק יונים שליליים, ומעקר את האוויר ומחטא את כל האוויר שיש. נותן חילוף חומרים ומחזק את המערכת חיסונית. בקיצור, יש פה מוצרים וטכנולוגיות פורצות דרך שיכולות לעשות הרבה הרבה טוב עם הבריאות שלכם. אני מזמינה אתכם, חברים יקרים, תודה לכל מי שהקשיב עד עכשיו, תיקחו אחריות על הבריאות, תצטרפו למיליוני אנשים בעולם שכבר רכשו את המערכת Web Wellness ונהנים מהדבר הזה. אז אני מזמינה אתכם לפנות לאדם שהזמין אתכם למצגת הזאת, ויאללה, נשמח שתצטרפו אלינו בשביל לקבל כמה שיותר את האינפורמציה היותר עמוקה, וגם ליהנות מהטכנולוגיה המדהימה.